שלום וברכה מוריי ורבותיי, והנה שאלה שלכם, שאלה קשה, כואבת, מייסרת, שמגיעה בכל מיני וריאציות, ולכל אחד מאיתנו יש מה לשאוב מהתשובה הנכונה לשאלה הזו. ילד שמגיע לכיתה ואיננו מעוניין להיכנס לשיעורים. הוא מסתובב בחצר, משחק עם משחקי חברה, עולה ויורד ועדיין זה נסלח, אבל בשום פנים ואופן לא מוכן להיכנס לשיעורים. עברנו בדיקות, עברנו אבחונים ומה לא. איך יוצאים מזה? מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. זה לא הגיוני שילד ייכנס לכיתה וירצה לשמוע שיעור, אם הוא לא באמת מבין מה קורה שם, או לפחות נהנה ממשהו כלשהו בשיעור הזה. לא ייתכן שיהיה ילד שיוולד בתור רוצה להיות מאגר מידע עולמי, ומתעניין בכל דבר שניתן לקרוא או לספוג. זה אומר שחסר לילד את ההבנה, את ההגדרה או את החוכמה להבין עד כמה טוב וכיף ונפלא להיות אדם משכיל ונבון יותר מהרגיל. עד כמה אותו אחד שבתוך הכיתה הולך להיות מוצלח יותר מאותו אחד שנשאר במגרש המשחקים. לא תמיד אפשר להסביר את זה, במיוחד לא בגילאים קטנים, אבל לפעמים ניתן להעניק תחושות שכאלה. ילד שלדוגמה חש שהמורה אוהב אותו, יהיה לו הרבה יותר קל לשבת מול כזה מורה מאשר ילד אחר שחש שהמורה לא כל כך אוהב אותו בלשון המעטה. כאשר אנחנו באים להילחם במרכאות בילד בכדי להכניס אותו לפני השלב של הבעיות והכדורים, וישנם מקרים שיש צורך בכל דבר שכזה. לפני הכל, אנחנו מבינים אין כאן איזושהי בעיה פשוטה שניתן לפתור אותה יחד. היינו מדובר בקצת מנת תשומת לב שתינתן מדי בוקר על ידי אותו מורה או אותו מורה לאותו ילד או לאותה ילדה. כאשר אנחנו יודעים בוודאות שכל הפרטים הקטנים מסביב מושלמים, ואין שום סיבה הגיונית ונראית לעין, כאן כבר ניתן לקרוא לכך הפרעה ולחפש את המומחים שילמדו אותנו מה חסר בנבחי הנפש של הילד. אבל הרבה לפני זה אנחנו צריכים לבדוק את הדברים הפשוטים, כי לפעמים דברים שהאדם דש בעקביו, הדברים הפשוטים והברורים כל כך, אינם זוכים לתשומת לב ראויה, ומיד אנחנו קופצים גבוה לגבהים, לגורדי שחקים ולמומחים הגדולים ביותר בעולם שיסבירו לנו באיזו בעיה נפשית, פיזית, פיזיולוגית או אחרת מדובר. כל אחד מאיתנו מתייחס לפרטים הקטנים, במיוחד בילדים הקטנים שלנו, כי שם אין פרטים קטנים. שם כל פרט זה עתיד. שם כל פרט זה עניין של חיים ומוות, ומשם זוכים לנחת ושלווה אמיתיים ולדור ישרים יבורך. ברוכים תהיו.